לקום בחמש בבוקר, כמה אני הולך לזה בצהל, אז הוא שברגע שאני לא בצהל. שלוש, ארבע, רגל ימין. יפה. עוד הם מאחורינו. אוקיי, אנחנו נתעד את הטיול הזה. אוקיי, ובתקווה יצא מזה בסוף משהו מעניין. כמו שניתן לראות, יש פה גשם מאתמול. הגשם כבר התיש אותנו לקראת סוף היום. אנחנו מקווים שהיום יהיה יותר טוב, אמור להיות כמה רגעים של נוף מאוד יפה. רותם ואורי, מה יש לכם להכין את הצופים שלנו בבית? מראים לכולם שאנחנו ישראלים רושים. The rain here reminds me of the salty seas. יאר! West Thailand Way, בקיצור WHW, או יותר בקיצור חרב. אז הלילה, איך ישנת רותם? כמו תינוק, מתעוררת כל שעה. כמו תינוק, מתעוררת כל שעה מכאבי שיניים. אתמול היה יום בתחילתו מאוד יפה, גם בהמשך יפה, אבל כמו כל יום, לקראת הסוף נמאס. היום מתחילים את היום עם אנרגיות חדשות, עם ידיעה שסיכוי טוב שזה יהיה היום הכי קשה. עזבנו את לוח לומונד ואנחנו מתקרבים לרכסי הערים. תכונים נוספים בהמשך. למה בהמשך בעצם? בוא נעדכן עכשיו. טוב, הופה, החלקתי שוב. יפה, כן, אני בסדר. הלילה סעד לייק נייטס. עכשיו אנחנו נמצאים במלון האבירים. יאללה, אני לא יודע איך קוראים לו באמת. Drover's Inn. איך היה הלילה? ישנו טוב? וואלה, ישנו מטורף, ישנו מלא שעות ועדיין היינו עייפים בבוקר כי אנחנו רוצים בכיינים. יש פה מלא מלא חיות מתות בכל מקום במלון הזה, זה קצת מקריב אותי, אבל בסדר. היום אנחנו אמורים לצאת ליום רגוע. ממש רגוע, אנחנו הולכים להם לאט מאוד. היום יום הרביעי של הקידוש. הוא אמור להיות מעניין. נראה לי זה יום רגיעה, כי יש הרבה פצועים בכוח, אז לכולנו כואב כבר משהו, אין מה לעשות. וברוכים הבאים ללובי. מוכן לראות כל הפועט המטר שדיברתי עליהם בו. למי אכפת? זהו. בלוג, בלוג, בוקר, אתה תגיד שלום. אורי, תגיד שלום. אר גדול, תגיד שלום. שלום. אנחנו מתחילים את היום החמישי של הטיול. חמישי, רביעי. חמישי. שנייה. עד דריימן. עד יום ראשון, מלא גשם. יום שני, עלייה. יום שלישי, הדבר שאמרו שהוא קשה. מי? היום שאמרו שהוא לא באמת קשה, אבל כאב בברך. היום, יום חמישי. נכון. אנחנו נעמדים לפני היום הכי ארוך שלנו עד עכשיו, 28 קילומטר. עלה! כלום בפיתה! ארוחות גבוהות, גם של הנפש וגם בפועל. יש הרבה ארוחות. הכל מאוד יפה פה, מאוד סוריאליסטי. הרבה עצים, הרבה גבעות. אמן, יהיה יום טוב. נעדכן בהמשך. ברכיים גבוהות וברכיים גבוהות. אמן. Somewhere that I can't be found, like a forest, the one that's only in my mind. Trop bien ma gueule, Jean. Mais je suis une belle année. Très d'avone. Je suis ma dream. אני רוצה שתראו איפה ישנו הלילה ומה מצב הארגונים של רותם ואורי ובועז. תראו את זה.
איזה רוס. זה ולוג אחרון. We are going to do it in English because we have here Fishy. Hello. Where are you? Oh, there you are. For sure. He's adorable. We love him very much. יום אחרון. התרגשות בשיאה. לווסט היילנד ווי. כן, אומרים שלום להרים. יופי של שבוע. אבל כולנו בדרך ללקצות לסיים אותו. יאללה חברים. אנחנו עוד שנייה שם. אנחנו כרגע נמצאים בפורט וויליאם. ממש עוד שנייה בסוף. מתרגשים מאוד. אורי, תראי לי חיוך. קודם תראי לי חיוך. יפה מאוד. יאללה. 3 קילומטר. סוף כל סוף זה מגיע. סוף כל סוף זה מגיע. It's okay.